שלום לכולם. אתמול קצת בחשש עליתי לרשתות ואמרתי שלדעתי חלק מהניצחון שלנו עליהם זה להראות שאנחנו מסוגלים להמשיך להתעסק גם קצת בדברים שאנחנו אוהבים. אני ערן סולומון, מוסיקולוג, ואתמול נתתי לכם אתגר למצוא שירים עם קוורטה מוקטנת, וההיענות הייתה פשוט מטורפת, אין עליכם, ואני מקווה שחזרתי לכולם. רוב התשובות היו נכונות ומעניינות. היה גם תופעה מעניינת שהרבה אמרו שעל הדו סולדיז הזה הם הביאו דוגמה של התרועה של יום הזיכרון של חללי צה"ל. מעניין למה, למה זה בראש, שהולכת הרי, כן? אז זו בדיוק דוגמה לטרצה גדולה ולא קוורטה מוקטנת. כאילו ההקשר הוא משהו כזה. אם הייתי לוקח את הדבר הזה ומכניס אותו להקשר של קוורטה מוקטנת, אז קודם כל זה לא היה דו לה במול, הייתי קורא לזה דו סול דיאז, ואז זה היה נשמע ככה, משהו כזה מפלצתי. אז זהו, זה לא, זה למשל דוגמה שלא. אבל זהו, הדוגמה שאני חשבתי עליה היא של מלחינה מדהימה, שהאמת שלא כל כך מוכרת כמלחינה, היא בעצם מוכרת לרובנו כהפסנתרנית הג'אזיסטית המטורפת שעומדת מאחורי רוב השירים הגדולים של שנות ה-70, עליה השלום, אלונה טוראל. והשיר שבו זה, הדוגמה שרציתי להביא, הוא פנינה ישראלית, שאני, גם מי שמכיר אותה הרבה פעמים לא יודע שזה אלונה טוראל, והשיעור אדבר איתך. אז אני אנגן אותו עכשיו, ככה ברצף את כל האקורדים, ואפזם את המנגינה ברקע, את המלודיה, ותנסו לראות אם אתם מרגישים את המקום של של הקוורטה המוקטנת ההזויה הזאת, אוקיי? זה הולך משהו כזה. אז שמעתם את זה? ותשימו לב שהיא לא פותרת את זה. אז זה גם מעניין. קודם כל זה כלפי מטה, שזה יחסית נדיר, וגם היא לא פותרת את זה לפה, ישר. עוד פעם. אז זהו, אלונה טוראל, אדבר איתך, קוורטה מוקטנת. אגב, ניתוח שלם של השיר הזה ושל עוד מלא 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 שירים מדהימים ויצירות ניתן למצוא באתר שלי ולהקשיב ולדעת. אתם מוזמנים כמובן, וזהו, אז אנחנו ממשיכים. צריך כוחות, אבל בעזרת השם. תודה ש שיתפתם פעולה. יום טוב, בשורות טובות.